מה התפיסה המדינית-ביטחונית של רון חולדאי, יושב ראש מפלגת הישראלים? מדינה אחת או שתיים בין הירדן לים. ב-2015 חולדאי הצהיר כי הנושא החשוב ביותר על סדר היום הלאומי הוא הצורך הדחוף והמיידי של ישראל להתניע את התהליך המדיני ולהביא לידי היפרדות מהפלסטינים על מנת להבטיח את המשך קיומה של מדינה בעלת רוב יהודי. לאחרונה הצהיר כי הוא נגד סיפוח ובעד חלומו של הרצל מדינת היהודים עם רוב יהודי מוצק, מדינה יהודית ודמוקרטית על פי מגילת העצמאות וכי הוא יפעל לחזק את עוצמתה הביטחונית של ישראל. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.